לך את הכוח הנפשי להשתמש בכוח הפיזי. בסדר, הבנו את זה? כן. עכשיו השאלה היא, זה ממד עובד עייפות נפשית. ממד עובד עייפות נפשית. יכול להיות החזרות, אני יודעת. עייפות זה ביחס לכמה דברים אתה רצית שיקרו שלא קרו. וכמה התאמצת כדי להשיג אותם. תראה, עייפות נובעת ממאמץ. אתה מתאמץ למלא רצונות, ואז אם הרצונות שלך מתמלאים, אז זה נותן לך התעוררות ומוטיבציה לעשות עוד רצונות אחרים למלא. בהנחה שלא מילאת את רצונך בשלמות, כולי מילאת את רצונך בשלמות, עכשיו אתה לא עייף, אתה פשוט נח, או משהו כזה. אבל עייפות זה כאילו שיש לך רצון, שאתה רוצה אותו, ואתה הולך, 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 ולא משיג אותו. הוא משיג אותו חלקית, הוא משיג אותו הפוך, או שאתה חושב שאתה מתרחק ממנו בכלל. מה, אתה מתחיל להיות עייף. איך מתגברים על עייפות? עכשיו, אז אנחנו עוד פעם הולכים, איפה הולכים? הגדרות. איך עושים במוחלט? האם אתה רוצה להתגבר על עייפות באופן מוחלט? באופן יחסי. אם אתה רוצה להגיע למצב שלא תהיה עייף בכלל, שלא תרגיש שום טיפה עייפות, מה שאתה צריך לעשות זה לשאול את עצמך מה האמת. למה אני עייף? כי אני רוצה משהו ברמה הנפשית, כי אני רוצה משהו ולא משיג אותו. אוקיי, האם אני באמת רוצה את זה? אם אתה תהיה אמיתי, לא תהיה שום שאלה. וואלה, לא עייף, איך יכול להיות עייף? מי אמר שאני רוצה את זה בכלל? תמיד הכוונה שלי. אם אתה אומר, אני לא רוצה את עייף מנטלית בכלל, מה שאתה עושה, אתה לוקח, למה אני עייף? כי אני רציתי, ואני מתאמץ ולא מצליח. מי אמר בכלל שאתה צריך להתאמץ? אולי אתה בכלל לא רוצה את זה, אולי אתה טוב שתישאר פה. הרי המאמץ נובע מהאמונה שאומרת ששם יותר טוב מפה. רגע, אבל אז אם נפיק את העייפות או מה? לא תהיה עייפות מנטלית. כי העייפות עומדנו מאמץ. וזה נובע מהשקר. עכשיו, בגלל שאנחנו מדברים באופן יחסי, באופן מוחלט, אז כל מה שהוא לא מוחלט, נגיד שהוא שקר. אז בגלל שאנחנו מדברים על אמת מוחלטת, אז כל מה שהוא לא מוחלטת, אני אקרא לו שקר. למרות שזה לא באמת קרה, כי במוחלט אין הבדל מוחלט ליחסי. אבל זה פשוט, תראה. אתה עייף מהצד של המוחלט. מצד של האחדות השקרית. אתה עייף, המעשד הלב, מצד של האחדות השקרית. אתה עייף רק בגלל שאתה משקר את עצמך. אתה משקר את עצמך שיש מטרות שאתה רוצה להשיג. אתה משקר את עצמך שיש דברים שיותר טובים מדברים אחרים. אתה משקר את עצמך שיש דברים עושים שאם תשיג אותם יהיה לך יותר טוב. אתה משקר את עצמך שכרגע לא מספיק טוב לך. אתה משקר את עצמך שהתאמצת. אתה משקר את עצמך שאתה קיים. אתה משקר את עצמך שלהתאמץ זה רע, אתה משקר את עצמך שמה שקורה לך כרגע זה רע, אתה משקר את עצמך שמה שקרה לך פעם זה רע. בקיצור, אתה מלא בשקרים בכף רגל ועד ראש, ואז תמיד לא יהיה עייף. אם אולי תפסיק לשקר, לא תהיה כל כך עייף. אתה יודע למה אתה עייף? כי אתה כל הזמן משקר. אתה מתאמץ להגיד, זה טוב זה רע, זה טוב זה רע, זה יש לי, זה אין לי, זה יש לי, זה אין לי, זה טוב זה רע, זה טוב. מה, לא התעייפת? אולי יותר טוב שתתעייף, תפסיק לשקר כל הזמן. תגיד, וואלה. אתה האמת? מה האמת? לא יודע. אני לא אגדיר לך את האמת, תגיד האמת היא ש... לא, אני לא אגדיר לך מה האמת. תבדוק מה האמת, ואם תגיד לעצמך את האמת, לא תהיה עייף. אין ממה להיות עייף. מה תהיה עייף? מה אתה רוצה שאתה עייף? מה אין לך שאתה עייף? מה יש לך שאתה עייף? כלום. עכשיו, מה זה בעצם אומר? אתה הבנת את זה? מה זה בעצם אומר? אבל שיש, את העולם היחסי. בעולם היחסי, אתה משלם בעייפות תמורת הרגעים של הערנות. עייפות נובע מאכזבה נגיד. ובתמורה לכך שאתה מתאכזב, למה אתה מתאכזב? כי אתה מזדהה עם רצון. אבל אז בתמורה לזה, כשאתה מקבל ממנו בשלמות ובחלקיות, אתה נהיה הרבה יותר ערני. זה כל הסיפור. מדהים, עכשיו יש פה משחק. המשחק אומר, תקשיב, יש פה צורות, אתה יכול להזדהות איתן, יכול לא.
אם אתה מזדהה עם הצורה, אם תשיגו, אתה תרגיש ערנות, כיף, אם לא תרגיש ביעוז, דכדוך, לא בא לך על התחושות האלה, אז תוותר גם על המשחק. לך לאמת המוחלטת, ואין שום שאלה. אתה אומר, לא, אבל אני רוצה את המשחק. אני רוצה את, את הדברים, אני רוצה את הפעולות, רוצה את החיים, רוצה את הקיום. אוקיי? אז לפעמים יש דרדוך, עייפות, ולפעמים יש ערנות ותשוקה, זה סיפור. זאת אומרת, תקבל את העייפות כחלק מהחיים היחסיים, ואם אתה אומר, לא, אני לא מוכן לקבל עייפות. לתקופות, יש תקופה שאתה עייף, יש תקופה כזאת, תקופה כזאת, תקופה כזאת, ואין לזה פתרון. המסר שאני מעביר לכם, זה שאין לזה פתרון, זאת אומרת, חייב שיהיה לך גם עייפות. אם לא תהיה לך עייפות, כל הזמן תהיה לו מוטיבציה, כי כל הזמן תשיג את מה שאתה רוצה, זה כבר לא יעגן אותך להשיג את מה שאתה רוצה, כי כל הזמן תשיג את מה שאתה רוצה. לכן לפעמים צריך שלא תשיג את מה שאתה רוצה, ושתהיה מדוחדה, ואז פתאום תבוא לך מחשבה, שתגיד לך, אם תשיג, תראה כמה טוב יהיה לך. כלומר, זה החיים בעצם. זה החיים שפעם זה כרצונך, פעם זה לא כרצונך. וכשזה כרצונך יש את היתרונות, וכשזה לא כרצונך יש את החסרונות. ואם לא בא לך על המשחק הזה, אז מה שאתה צריך לעשות, להפסיק לשקר. במה? בהכל. שאפילו לא יישאר בך שמץ של שקר. שאפילו, לא יודע מה, אתה אין לך אפילו הרהור של שקר, אפילו מחשבה לחשוב אופציה של שקר, כלום. שאתה איש שמנו. מה זה גם זה להפסיק לשקר, אני אומר. כל דבר שאתה לא בטוח ב-100%, קוראים לזה שקר. אבל תראה כמה אתה משקר. יש משהו שאתה בטוח ב-100%? לא. יש משהו שאתה בטוח ב-100%? לא. אבל יש משהו שאתה חושב שהוא נכון כמעט 100%? כן, נגיד, אני יודע. אתה בטוח, האם אתה בטוח 100% שיש לך יד? 100%. עכשיו יבוא טיפש ויגיד, כן, הנה זה נוגע בה. אתה בטוח שאתה נוגע בה? זאת מה שאתה אומר, אם נוגעים במכה זה כואב, אתה בטוח זה כואב? אולי זה לא כואב. אולי אתה לא נוגע בה. כאילו אי אפשר להוכיח שזה נכון, כי כל פעם שתביא לי הוכחה, אני אגיד גם הוכחה לא נכונה ב-100%. לכן כמתודולוגיה, כי כמו היה מישהו שאמר, לא, אבל אני רואה את זה. אבל זה מי אמר שאתה רואה את זה? כמו היה אחד טיפה שאמר, אם אני חושב, משמע אני קיים. אולי אתה לא חושב ולא קיים. קודם כל אתה מניח שאתה חושב, אז אתה אומר, אני קיים. רגע, אני קיים או לא קיים? רגע, אני חושב. עכשיו מטופשת, כי אם אתה באמת שואל אם אתה קיים, אז גם תשאל אולי אתה לא חושב. אולי אתה לא חושב ולא קיים. כאילו, אם אתה חושב, ברור שאתה קיים. אבל אם אתה חושב, אולי אתה לא חושב ולא קיים. תמיד הכוונה. בכל מקרה, מכך שאני מרגיש שאני חושב, מכך אני יכול להסיק שאני קיים. אבל מי מה שאתה חושב? רגע, מה אמרת לי? מה שאתה לא בטוח? מה שאתה לא בטוח ב-100% קוראים לזה שקר. עכשיו, אתה בטוח 100% לא, חייד? אתה בטוח 100% שיש חייד? לא. עכשיו, תנסה לחשוב בהיגיון. בוא נניח שאתה עכשיו רוצה להיות בטוח ב-100% אם יש חייד או אין חייד, נניח. אוקיי? כן. עכשיו תסתכל, נגיד שאתה אומר, אני רוצה להיות בתוך 100% אם יש עדיין עניין, אוקיי? עכשיו תיכף. כשאתה אומר שאתה לא בטוח ב-100% שיש לך יד, זה אומר שאולי אין לך יד, נכון? כן. זה אומר שכמה סיכוי לדעתך יש לך יד וכמה סיכוי אין לך יד? 99% שיש לי, 1% שני. זה מה שאתה מרגיש. אבל אם אתה אומר... מה האמת? לא שאלה. כן, אם אתה אומר, תראה... 50-50. 50-50 יפה, בדיוק. או 100-100, או 100% יש, 100% אין, או 50% יש, 50% עכשיו. מספיק כשאתה חושב ש-51% יש, זה נקרא שאתה משקר. אבל בגוונה? כאילו, אני צריך להיות ספק טוטלי? אתה תמיד צריך להיות... אתה צריך... אתה צריך לחשוב שב-99% יש לך יד, אבל לזכור שזה רק 50% לך. הבנת את הכוונה? יש פה שתי פרספקטיבות. בפרספקטיבה החיצונית, 100% יש לי יד. אבל 100% שאני לא באמת יודע אם זה בכלל נכון. כאילו, יש פה כמה רמות.
קודם כל, אתה לא יודע כלום, ועכשיו אתה יודע שיש לך יעד. כאילו זה פנימי וזה חיצוני כאילו? כן, אבל בכל מקרה מבחינתך, אם אתה מחפש את האמת, אז כל דבר שאתה לא בטוח ב-100%, זה נקרא לשקר. זה לא אומר שאתה תגיד אין לי יעד. מה זה לא נקרא לא לשקר? אני לא הבנתי. אתה נקרא לשקר. לא, מה נקרא לא לשקר? לא להגיד לעצמך דבר שאתה בטוח בו מעבר לכפי מה שאתה חושב שהוא באמת ככה. אם עכשיו אומרים לך, אם אומרים לך, אם אומרים לך, תתנתק לרגע אחד מהתחושות שלך. רבי נחמן אומר, ביטול כל הרגשיותיו וחומריותו. תתנתק לרגע מהרגשות, תחשוב שאתה לא מרגיש כלום. ואני שואל אותך, יש פה יד? אתה לא מרגיש כלום, מה אתה אומר? אני לא יודע, כן. מה אתה חושב? אני לא אמור להבין את השאלה או משהו. האמת היא שאתה צודק, כי אם תתנתק בכל הרגשות שלך, אתה גם לא מרגיש שיש הבדל בין יש לאין, אז איך תבין יש אלו אין יד? אתה צודק, זאת האמת, הבנת? הבנת? הנה, קעת להערה. לעשות שלט. אני אהיה בצינות. למה? דבר צריך בצינות. אם הצלחת לחוות את מה שהבנת, מסביר לך. לא, ברמה... יש אמת סובייקטיבית, אמת אובייקטיבית, אוקיי? יש אמת סובייקטיבית. זה דבר... יש אמת סובייקטיבית עבורך. רגע, עדיין, יש אמת סובייקטיבית ואובייקטיבית. כן. מה זה סובייקטיבי? מה שאתה מרגיש. כן. אבל מי אמר שזה אמת? אוקיי, אז איך בודקים? אומרים, לא משנה מה אני מרגיש, בוא נבדוק מה זה באמת, בלי לבדוק מה שאני מרגיש. אבל בלי מה שאני מרגיש, אני לא יכול לדעת כלום. זאת אומרת שמבחינתך, להיצמד לאמת אובייקטיבית זה לא לדעת כלום. בוא נדבר, אתה יכול לפרט את זה, זה כי זה... תיאוריה, בוא נחזור לעייפות. אני הולך, בוא נחזור לעייפות. אתה מרגיש עייפות, למה אתה מרגיש עייפות? כי אני מאוד רוצה משהו, מה? כן, אני לא יודע כרגע. כי אתה מאוד רוצה, אז תמצא למה, כי אתה מאוד רוצה משהו ואתה לא מקבל אותו. אתה עייף ממאמץ, מרצון, עייף. מה אתה מאוד רוצה ואתה לא מקבל? אושר. עכשיו, האם אתה באמת בטוח שאושר זה טוב מסבל? מה זה שאלה? מה זאת אומרת? בטוח. מי אמר? מה זאת אומרת? מי אמר? זה אותו טוב מזה, אתה בטוח? את זה אל תשקר פה, פה אל תשקר, את זה אל תשקר. הבנת את הכוונה? למה אתה מרגיש עייפות? יש לי התייחסות לא נכונה כלפי משהו מסוים? עייפות זה מתוך שאתה רוצה משהו ולא מקבל אותו. אז איפה השקרים שלנו? שאתה אומר שאתה רוצה אותו, שהוא יותר טוב מהאפס שלו. למה אתה רוצה אותו? כי אתה חושב שהוא יותר טוב. השקר הוא בכך שאתה חושב שזה יותר טוב. יש משהו שאתה רוצה שאין לך אותו? כן. מה הדוגמה? לדעת למה אתה חי נגיד. כן. דוגמה, איפה אתה משקר? במחשבה שאומרת, לדעת למה אני חי זה יותר טוב מלא לדעת למה אני חי. זה שקר. האם זה בטוח שקר? גם לא, כי אם תגיד טוב, לדעת למה אני חי, זה לא יותר טוב מלא לדעת למה אני חי, גם אתה משקר, ואתה לא יודע את זה בוודאות, כי אתה בכל מקרה תסבול מצד כל שום. כן. אל תחזיק בשום צד. גם זה השקר, אתה תגיד טוב, אני לא אומר כלום, גם זה שקר. באמת אל תחזיק בשום צד. כל עייפות נובעת מקונפליקט. מה זה עייפות? תשישות, מאמץ, מאמץ, אתה אומר אני מתאמץ, מה זה מאמץ? מאמץ זה קונפליקט. אתה בן אדם מתעייף שמופעל עליו מאמץ, שיש לו התנגדות, מאמץ התנגדות, התנגדות רצון. אתה רוצה, זה לא קורה, אתה מתחיל להגיש עייף, אתה מרגיש כאילו אתה רוצה משהו והוא לא קורה, אתה מרגיש עייף, כי אין לי כוח להתאמץ. מי ביקש ממך להתאמץ? מישהו אמר להתאמץ? אתה החלטת להתאמץ, אז מה אתה מתלונן שאתה עייף? תגיד, לא רוצה יותר להתאמץ. ואתה לא עייף. אם אתה עכשיו אומר לעצמך, אני יותר לא מתאמץ על כלום. אתה עייף? תחשוב, אני אגיד שאתה עכשיו אומר לך,
לא מתאמץ יותר לשום דבר בעולם, לא מתאמץ. שום דבר, לא אכפת לי מה, לא מתאמץ. מה שקורה, קורה, וזה לא מתאמץ יותר לקום. אני הולך עכשיו לנוח, לא מתאמץ יותר לקום. אבל אם האמץ גם כן גורם לעייף, לא, אם אתה מתאמץ, לא להתאמץ. ואתה אומר, טוב, אסור לי להתאמץ, אסור לי להתאמץ, אסור לי להתאמץ. אז אתה מתאמץ. מה שאני בא להגיד, המאמץ בחטא יסודו, העייפות בחטא יסודה. עכשיו הכל זה לפרספקטיבה של המוחלט, אבל פרספקטיבה יחסית, מה הבעיה? אז אתה במאמץ, אתה עייף, עייף. אז למה יש? תנוח. כאילו זה חלק מהחיים, תתמודד עם זה כמו שמתמודדים עם כל ברגלן. מה אתה עושה כשאתה רעב? חלק אתה מקבל, חלק אתה נלחם בזה. מה אתה עושה כשאתה עייף? חלק אתה נח, חלק אתה מנסה לשנות את זה. אבל אל תצפה לפתרון מוחלט, כאילו תקבל את העייפות כחלק מהחיים בכבודם ובעצמם. יש עייפות, יש ערנות, ויש זה, וזה, וזה, וזה. ומה עושים עם העייפות? בדיוק מה שעושים עם כל בעיה. חלק מבית משם מקבלים אותה באופן יחסי, ובית משם מנסים